leche con illuminami at alamin ko wekyo אני בת 10 בעוד כמה ימים ומני קצת יותר קטן ממני אנחנו נפגשים כל יום בצהריים בחצר ליד הקן של היונים שירו איתי בני מראה לי חומים לידיים ואני מראה לו את התחתונים עכשיו אתם הוא אומר שהיא נפעה ואין לו אמירות מאופניים יש לי וגם אבא גם אפילו 7 מתי כבר יזכו ליום יומיים כשבני נהל